סמיר מחמיד, לכבוד סגן השר, האורח שלנו, יואב סגלוביץ', דוקטור ת'אבת אבו ראס, מדיר מושארק פי מובדרת סנדוק אברהים, דוקטור נהאד, יעטיק אל-עאפי עלא אל-מהניה ועלא אסתטלע אל-ראי. אני רואה פה גם את השייח ראאד סלאח. כבודו, לא יחלקו אותנו לטובים ורעים. אני מאוד מכבד אותך, מאוד מכבד מה שאתה עושה בקרב החברה שלנו, פיוס פנימי, חיזוק המרקם החברתי, אללי עם תעמלו, עמל עזים. אנחנו נקדר הדה אל-עמל, ואל אל-אמאם, שייח ראאד. כבוד סגן השר יואב סגלוביץ', אנחנו רואים את הצבעים. אם מישהו יגיד לי שסגלוביץ' הוא בדיוק כמו אמיר אוחנה, השר לביטחון הפנים, או גלעד ארדן, אני אשיב שזה לא נכון. אני אשיב שזה לא נכון. אנחנו אנשים רואים את הצבעים. ואני חושב שיש לך כוונות, ואתה מאז שהתחלת, כולל התוכנית למיגור הפשיעה, כולל הנוכחות הפיזית שלך, כולל זה שכל פעם שאני מתקשר אליך אתה עונה, כל פעם שאני מבקש עזרה אתה משנס מותניים ומנסה, לכן אני מעריך את הדבר הזה. חשוב לי להגיד לך דבר שהוא כל כך חשוב לאוכלוסייה שלנו בכלל ולאום אל-פחם בפרט. ראאד מחמיד, שטבע בכנרת. לפני יומיים דיברתי איתך והבטחת שתעזור. אני אומר לך בשם כל תושבי אום אל-פחם וכל האוכלוסייה הערבית, שהאוכלוסייה הערבית רואה את הקשר בין התייחסות המשטרה כלפי האלימות והפשיעה לבין מה שקורה עכשיו עם ראאד מחמיד. כל אזרח ערבי שואל, לו היה יהודי ולא ערבי, היה מקבל את הכתבה הראשונה במהדורה המרכזית בטלוויזיה? את זה לא ראינו בקשר לראאד מחמיד. ודבר מאוד הגיוני שכולם יודעים אותו, במידה ויש 200 מחפשים עכשיו בתוך הכנרת, אז יש סיכוי למצוא אותו תוך יום אחד. במידה ויש רק שניים, אז יש סיכוי שימצאו אותו תוך שבועיים, תוך חודש. ואנשים עוקבים, ואני רואה תושבי אום אל-פחם נמצאים שם, על שפת הכנרת, ולוחצים, ואנחנו לא רואים תוצאות. אני פונה אליך בשם תושבי אום אל-פחם, בשם כל האוכלוסייה הערבית, לעשות כל מאמץ בשביל למצוא את ראאד מחמיד. תודה רבה. חברים, אני קראתי את הסקר, והסקר הוא חשוב, ולזכותו של דוקטור סמיר מחמיד, שהוא עושה את הכל בשביל למגר את האלימות והפשיעה בקרב אום אל-פחם. לא רק זה, לפני 3 ימים סיפר לי דוקטור נהאד עלי שהיה נתון קצת בעייתי עבור עיריית אום אל-פחם, ואנחנו נמצאים שנה לפני הבחירות, ומישהו שאל את דוקטור סמיר האם להסיר את הנתון הזה. דוקטור סמיר התעקש שכל המחקר יהיה מיוצג בפני כל התושבים באום אל-פחם. אני חושב שזו גישה של פטריוט אמיתי, של בן אדם שרוצה לחשוף את הכל, אבל את הכל, בפני הציבור, ולהגיד לו בוא יחד איתי בשביל למגר את הפשיעה והאלימות. הרבה הערכה דוקטור סמיר מחמיד. אני רוצה להגיד שהסקר מתמקד בעיר, אבל העיר אום אל-פחם, נכון, ככל שאני רואה אותה, אני רואה ג'בל אל-וטני, הר של פטריוטיזם, כך אני מרגיש כלפי אום אל-פחם, שאני כל כך אוהב ומעריך, אבל היא גם לא חיה על אי בודד. היא חלק מהחברה כולה. וכל מה שנאמר על המשטרה זה אכן נכון. יחד עם זאת, אנחנו יודעים שהבעיה היא יותר מערכתית. היא יותר הוליסטית.
המשטרה תפקידה לאסוף את הנשק, תפקידה למגר את ארגוני הפשע המאורגן. אני הייתי מעדיף, וגם מציע לך כבוד סגן השר, לא להגיד משפחת X או Y או Z, אלא ארגון פשע, כי בכל משפחה יש לאנשים הטובים ביותר גם. במשפחה יש כל האנשים. לכן ארגון פשע, אני חושב שזו מילה נכונה יותר מאשר משפחת X או משפחת Y. אני חושב, חברים, ש... יש דברים שאנחנו לוקחים על עצמנו. זה חלק בעייתי מתרבות מסוימת. אתם מבינים את הסיפור הזה כלפי תרבות, לפעמים זה אמיתי ולפעמים זה גזעני. כי בכל תרבות בעולם, בכל תרבות, בכל ההיסטוריה האנושית, יש את הממד של סובלנות ויש את הממד של אלימות. אצל כל עמי העולם ללא יוצא מן הכלל. השאלה מה אנחנו מחזקים, את מה אנחנו מנצחים? זוהי השאלה. למשל, נקמה זה חלק מתרבות. אנחנו צריכים להיאבק נגד הנקמה. הנביא מוחמד עליו השלום, סללה עליו וסלם, נאבק נגד הנקמה. זה דבר שאנחנו אחר. אנחנו לוקחים חלק מהפן התרבותי הזה. אנחנו לוקחים על עצמנו. מה שנקרא לצערי הרב כבוד המשפחה שאין בו כבוד ולא כלום, חלק ממנו, בממד הזה, אנחנו צריכים כחברה לקחת על עצמנו. אני מקבל. אבל אף אחד לא יגיד שמי שצריך לאסוף את הנשק הם האזרחים. נכון, כבוד סגן השר? אף אחד לא צריך להגיד שמי שצריך להיאבק נגד ארגוני הפשע זה האזרחים. אף אחד לא צריך להגיד שמי שצריך להיאבק נגד הפרוטקשן זה האזרחים. לא. מי שצריך להיאבק בכל מקום בעולם זו המשטרה. הממשלה במובן המערכתי שאני אעבור אליו עכשיו. למה אני רוצה לעבור אליו? כי המשטרה זה הסוף. המשטרה אחרי שיש פשע. המשטרה אחרי שיש פשע. אבל מי שמטפל לפני, למשל, תסתכל על אום אל-פחם. אום אל-פחם היום היא עיר של בטון. בטון על בטון על בטון על בטון. אין ירוק. אין... איבדה את הכפר ולא הרוויחה את העיר. אום אל-פחם זה מקום שאיבד את הכפר, אבל לא הרוויח את העיר. לא את החברה האינדיבידואלית, לא את המקומות הפתוחים, אלא ממש מקום עמוס, קדוש, אנשים. ואני רוצה לשאול, צעיר בן 18, בן 20, בן 23, אחרי שכבר אין אדמה, אחרי שבנו על הגג של ההורים ואין עוד גג שאפשר לבנות עליו, תגידו לי, צעיר נורמטיבי, איפה יחיה? איך ירכוש דירה? מאיפה יש לו 1.5 מיליון דירה פשוטה מאוד מאוד? 2 מיליון אומלה דירה ראויה. מאיפה? בן אדם שמרוויח 10,000 שקלים בחודש. מה יעשה? כמה מהם יזדקו להתחלה של פשיעה? כמה מהם? 3% מספיק. מספיק. זה המצב הקיים היום. 97% הם לא פושעים ולא התקרבו לפשע. מספיק 3%. לכן הבעיה היא כל כך מערכתית, כל כך עמוקה. כבוד סגן השר, מדינת ישראל, הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, מאז שנת 48 עד עכשיו, בנתה 940 יישובים חדשים. בממשלה שלך בנתה עוד 12 יישובים חדשים. כולם ליהודים ואפס עבור האזרחים הערבים. אז תגיד לי בבקשה, האם זו טעות בסטטיסטיקה? האם זו רק אפליה, או שיש דבר יותר עמוק מאשר אפליה? או שיש מדיניות מכוונת לגמרי, שאין בה טעות של 1%, שבדברים הגדולים זה ליהודים ולא לערבים. בדברים של יום יומי, של זכויות אזרחיות פה ושם, עוד תקציב, תוסיף עוד מיליארד לתוכנית כלכלית. אבל בדבר העמוק, העמוק, שאנשים יחיו בצורה מכובדת ויהיה להם אופק ותקווה, במיוחד לצעירים, איך מנצחים את האלימות והפשיעה?
אז ננצח בשנה הבאה את כל ארגוני הפשע המאורגן, את כולם, את כולם, את כולם. אבל כולנו יודעים, במידה ואין תשובה מערכתית, זה יצוץ עוד הפעם, עוד 5 שנים, עוד 10 שנים. לכן אני שם את היד שלי ביד שלך, נגד ארגוני הפשע המאורגן, נגד הפרוטקשן, נגד השוק האפור, נגד הנשק הבלתי מורשה, בשם כל תושבי אום אל-פחם, בשם כל האוכלוסייה הערבית. אנחנו רוצים לחיות בחברה ללא נשק כלל בכלל. אין דבר טוב בנשק הזה, אין דבר אחד טוב, אין דבר אחד טוב. במידה וזה פלילי לא טוב, במידה וזה ביטחוני לא טוב, במידה וזה נגד ערבים לא טוב, במידה וזה נגד יהודים לא טוב. אנחנו לא רוצים לחיות עם נשק, והנשק הזה חולשה, והנשק מאיים. מי שיש לו נשק הוא מאוים, מי שאין לו נשק כמוני הוא לא מאוים. הנשק הוא חולשה ואנחנו לא, והוא פגיעה בחברה שלנו. אז תגיד בבקשה, מי צריך לאסוף את הנשק הזה? זו המשטרה וזו המדינה. דיברת על שירות במשטרה, אבל גם כל אזרח ערבי שואל את עצמו, אומר, למה כל ערבי שהרג או רצח יהודי נתפס מאז 48 עד עכשיו ולא יוצא מן הכלל? שמעתם על ערבי שרצח יהודי ולא נתפס? אני לא שמעתי מאז 48 עד עכשיו. האם הבעיה שאין ערבים במשטרה, או שהבעיה היא אחרת, איך המשטרה מתייחסת לסוגיות בין ערבים לבין יהודים, להבדל מבין ערבים לבין ערבים? כל ערבי שואל את עצמו את השאלות הללו. אני חושב שהתשובות הן די ברורות. צריך שינוי מערכתי גם במשטרה וגם במדינה כולה. תודה רבה לכם.